אם אתם שונאים את ההומואים האלו, סוטים, חולים, גועל נפש, הצטרפו אלינו לגיוס ההמונים, נשים לזה סוף. אם אתם שונאים את השמאלנים האלה, אלו יותר גרועים ממחבלים, אלו גייס חמישי. אם אתם שונאים את הימין המשיחי, העדר חסרי המוח. אם אתם שונאים את הדוסים האלה, שמשחירים לנו, שלא נותנים לנו לחיות. הצטרפו אלינו לגיוס ההמונים, ונשים לזה סוף. אוכלי ישראל! גרועים יותר מבהמות. פרזיטים. אם אתם שונאים באמת... אם אתם שונאים באמת... אם אתם שונאים באמת... הצטרפו לגיוס ההמונים שלנו. כי את המנגינה הזו, את השנאה הזו, חייבים להפסיק. את מחיר השנאה, משפחתי ואני כבר שילמנו. ביתנו, שירה בנקי, נרצחה במצעד הגאווה בשנת 2015 בדקירות סכין. שירה שלנו לא הייתה חלק מהקהילה הלהט"בית, אבל השתתפה במצעד והלכה אליו כחלק מהמאבק על דמותו של המרחב הציבורי הישראלי. בשם אותו המאבק הקמנו עמותה שהולכת בדרכה, דרך שירה בנקי. העמותה פועלת במרחב הציבורי הישראלי על מנת להפוך אותו למתון יותר, טוב יותר, סובלני יותר. דווקא היום, כשהעולם כולו נלחם יחדיו בקורונה, אנחנו צריכים אתכם למלחמה ביחד איתנו בווירוס שמתפשט ואוכל אותנו מבפנים, וירוס השנאה. דברי עכשיו ילדה, אני שומע, כל העולם מקשיב למלמולך. אנחנו מבקשים את העזרה שלכם. השנאה הרגה לנו את שירה, אסור שהיא תארו גם את הדרך. קורץ צהוב צהוב מתוך האפלה.